טוב, אז שלום לכולם. כמו שאתם רואים, אני לא טליה אייזנברג. טלי הודיעה אתמול בערב שהיא חולה, אז קודם כל אני מאחלת לה בריאות, אבל לכן אם ההרצאה תהיה טיפה פחות מובנית, אז תסלחו לי, אולי דווקא יהיה יותר קליל ככה. אני חייבת אבל לקחת את זכות הדיבור ולהגיד דקה משהו בהמשך לדברים שאורי אמר בסוף דבריה של טלי. קודם כל, באמת ההרצאות הקודמות היו מרתקות ומאוד קשה לי לא להגיב עליהם. אני רק רוצה להגיד, להסב את תשומת לבכם לזה שהסשן השלישי שלנו היום יהיה הוקרה לאבות ואם המקצוע, שבין אבות המקצוע כמובן אורי שיושב פה, ואני לא יכולתי לא לחשוב בכל ההרצאות הראשונות על הקו המחבר הזה שעובר דרך השנים. אם אורי כתב על הפיצויים לנפגעי העבירה לפני כל כך הרבה שנים, היום אנחנו רואים את ההתקדמות אצל רותם ואצל בני. אם שרה בן דוד כתבה על דה-הומניזציה של הקורבן בשנות ה-80, אז אנחנו רואים אצל טלי את התשובה לזה, ואני חושבת שלכן החשיבות של האגודה לויקטימולוגיה גם בלהראות את החוטים המקשרים האלה. אף אחד מאיתנו לא חושב הרי שהוא המציא את הגלגל, אנחנו ממשיכים את העבודה שהמייסדים עשו, וצריך להכיר גם בזה ולחשוב גם על זה. אז אני עוברת אבל להרצאה שלנו עכשיו. איך מתקשרים נתניהו ונפגעות עבירות מין? והנושא פה הוא נושא קצת משפטי, אבל בידיעה שיושבים פה הרבה אנשים שהם לא משפטנים, אז אני אציג קצת את הבעיה ואת הדברים. מה בעצם הבעיה? ובניגוד לדוברים הקודמים, אני רוצה לקחת אותנו למקום אחר לגמרי בהליכים הפליליים, וזה למקום הראשון, למקום עוד של חקירת המשטרה. אנשים מדברים על משפט פלילי, אבל ברוב המקרים לא מתנהל בכלל משפט פלילי. ברוב המקרים צריך לזכור, במיוחד בתיקי עבירות מין, התיקים נסגרים, לא מגיעים אפילו לכתב אישום. אבל כן מגיעים הרבה פעמים למשטרה, ומאוד חשוב מה שקורה שם. אי אפשר לדבר על הליכים פליליים כשזה לא מה שרוב הקורבנות במדינת ישראל יחוו, בעוד שחלק גדול מהקורבנות כן יחוו חקירות. וזאת הבעיה שטלי ואני רוצות לכתוב, כותבות עליה כחלק מפרויקט מאוד גדול שאני מקווה שבשנה הבאה נציג אותו, להסתכל גם על החלקים הראשונים של ההליך הפלילי ולא רק על ההמשך שלו. עכשיו, הבעיה שאנחנו מדברות עליה היא בעיה שעולה כמעט בכל התיקים של עבירות המין, אבל גם בהרבה מאוד סוגים של תיקים אחרים. והיא השאלה איזה חומרים אישיים של הנפגעת יעברו לידי הנאשם או אפילו לידי הרשויות. כי מי אמר שפגיעה בפרטיות יכולה להיגרם רק על ידי זה שהנאשם יראה את הרשומות הפרטיות של הנפגעת? הרי גם אם הפרקליטות תשב ותעיין בטלפון שלה, או המשטרה תשב ותעיין בטלפון שלה, גם זו תהיה פגיעה קשה מאוד בפרטיות שלה. עכשיו, הרקע כמובן למה שאנחנו מדברות עליו זה ההתפתחויות הטכנולוגיות. בשנים האחרונות אנחנו כמעט ולא רואות תיק שאין בו ראיות דיגיטליות. ראיות דיגיטליות, כלומר כשהנפגעת מגיעה למשטרה והיא אומרת, הנה, הוא שלח לי וואטסאפ, והמשטרה אומרת, אוקיי, אז תשאירי לנו את הטלפון לשבוע כדי שנוריד ממנו את החומרים. מה שכמעט כל נפגעת חובה היום. או הנפגעת שאומרת, הנה, הוא הגיב לי בפייסבוק, אז אומרים לה, אוקיי, בואי, נבדוק מה יש שם בפייסבוק הזה שלך, או מה יש בטיקטוק, או מה יש באינסטגרם, או בכל רשת חברתית אחרת, או בכל אמצעי דיגיטלי אחר. אין לנו היום בכלל כמעט תיקים ללא ראיות דיגיטליות, כולל בעבירות שהן בין אדם לחברו, כולל בעבירות מין. עכשיו, מה החידוש של המחקר שלנו לעומת מחקרים קודמים? עד היום כל הפסיקה ושנוגעת בנפגעי עבירה ובחומרי חקירה, וגם כל המחקר המשפטי, מדברים על פלח מאוד מאוד צר של ההליכים הפליליים. מדברים על מסירת חומרי חקירה לידי הנאשם כשכבר מתנהל הליך. זאת אומרת, כשנאשמים מבקשים לקבל חומרי חקירה ברגע שיש להם את הזכות לזה, כלומר לאחר הגשת כתב אישום, שזה כמובן שלב מאוד מאוד מאוחר בהליכים, ולגמרי כל הפסיקה והכתיבה מתעלמות מהשלב הראשון הזה שאותו ציינתי, מה קורה לאותה נפגעת שמגיעה למשטרה ואומרים לה, בואי תחתמי לנו על ויתור סודיות רפואית.
בואי תמסרי לנו את הטלפון שלך, בואי תמסרי לנו את הסיסמאות שלך לפייסבוק, בואי תמסרי לנו כל מידע אישי אחר שיש לך. אז קודם כל, המחקר שלנו באמת מחדש בזה שהוא מציף נושא שטרם נידון, אבל יש לו משמעויות עבור כל נפגעי העבירה למעשה. ושנית, הוא מחדש בזה שאנחנו כרגע מתייחסות רק לראיות דיגיטליות, אנחנו לא מתייחסות לנושאים של חומרי חקירה שהתייחסו אליהם בעבר, כולל אנחנו עצמנו, כמו הנושא של חשיפת רשומות אישיות, חיסיון טיפולי, דברים מהסוג הזה. רקע משפטי, ואני לוקחת בחשבון שיש פה אנשים שהם פחות מתחום המשפט, אני לא אכנס יותר מדי להלכות, פסיקות וחוק, אבל כן משהו כללי שחייבים להגיד אותו בתור רקע. קבלת חומרי חקירה צריך להגיד שנתפסת בהליך המשפטי כזכות מאוד חשובה של נאשמים. זה משרת את היכולת של נאשם להגן על עצמו, והזכות להגנה כחלק מהזכות להליך הוגן היא זכות בסיסית. בארצות הברית היא זכות חוקתית, בישראל היא הוכרה כזכות שהיא חלק מחוקי היסוד שנגזרת, מחוקי היסוד שחלים על נאשמים בהליך פלילי. כלומר, אנחנו לא יכולים לבוא בפשטות ולהגיד, אל תיתנו לנאשמים את החומר הזה. למה שנאשם יראה רשומות אישיות של נפגעת? יש לנו פה על כפות המאזניים שתי זכויות שהן זכויות כבדות משקל. מצד אחד הזכות של נאשם או של חשוד אפילו לנסות ולהגן על עצמו, הזכות של המדינה לנסות ולברר את האמת כמובן, ומצד שני הזכות של הנפגעת לפרטיות. כך שהשאלה שאנחנו דנות בה היא שאלה שהיא לא שאלה קלת ערך בכלל, היא שאלה בעלת היבטים חוקתיים מכל כיוון שאנחנו מסתכלים עליו, ושאלה שאי אפשר לפתור אותה בתשובה קלה של בואו לא ניתן את הדברים האלה. מעבר לזה, כמו שאני אגיע לזה עוד מעט, גם יש יתרון בלתת חלק גדול מהחומרים האלה. בפרקטיקה, כמו שציינתי בתחילת דבריי, ואני אומרת את זה גם כמי שבאמת מייצגת הרבה נפגעים בפרקטיקה בפועל, זו תופעה שהיא מאוד רווחת ומאוד נפוצה, וכל מי שעוסק בתחומים האלה יודע את זה. אני אוהבת שנפגעות מגיעות אלינו להתייעצות לפני שהן הולכות למשטרה, בדיוק כדי להגיד להם, אל תלכי עם הטלפון, אל תחתמי על שום דבר לפני שאת מדברת איתי. כי כשהיא מגיעה אלינו אחרי המשטרה והיא אומרת, כן, אנחנו שואלות, חתמת על משהו? כן, אמרו לי, תחתמי על משהו שיוכלו לקבל את החומר הרפואי שלי, או כן, נתתי להם את הטלפון לשבוע, אז זה כמובן כבר מאוחר מדי ומאוד יהיה קשה אחר כך להתנגד לזה. עדיף מראש להגביל אותה ולהגיד, בכלל לא חייבים לחתום על ויתור סודיות רפואי גורף, בכלל לא חייבים בשלב הזה לתת למשטרה את כל החומר שהם מבקשים. אבל זה בפועל, זאת בפועל פרקטיקה. הן מתבקשות לתת את הדברים האלה, ולכן צריך לחשוב על פתרונות, שזה כמובן אני אציע בסוף. התוצאה היא תוצאה שלא מדברים עליה. הנפגעות שאנחנו רואים, רואות, נפגעות בידי המשטרה ובידי התביעה, לפעמים הרבה יותר מאשר בידי החשודים או הנאשמים. ברגע שהן מוסרות את החומר הזה, הפרטי כל כך, באופן גורף, זאת כבר הפגיעה. ואחר כך זה לא פלא שהרבה מאוד נפגעות שואלות את עצמם, איך אני יוצאת מהתיק הזה? איך אני יוצרת את מחול השדים הזה? איך אני יוצרת את כל המידע הזה שמסתובב עכשיו במערכת אכיפת החוק והמשפט, שבכלל אני לא רוצה שאנשים יראו אותו? הפגיעה של הנאשמים והחשודים, אם היא תגיע, היא תגיע רק בשלב מאוחר יותר. כשהנאשמים והחשודים יבקשו את החומר במהלך המשפט הפלילי. עכשיו, אם אנחנו חוגגים 20 שנה לחוק זכויות נפגעי עבירה, צריך להגיד שהחוק בכלל לא נוגע בשאלות האלה. חוק זכויות נפגעי עבירה אולי נהדר, אבל יש המון שאלות שהוא לא נוגע בהם. ויש דברים שהם תוצאה באמת של התפתחות הטכנולוגיה ב-20 השנה האחרונות שלא חשבו עליהם, ויש דברים שהם תוצאה של חשיבה המשפטית ושל הניסיון שלנו כמייצגי נפגעי עבירות במשך 20 שנה, שגם צריך לדבר על איך מתקנים את החוק, איך משפרים אותו ומה צריך להוסיף לחוק. עכשיו, הכנסנו פה כמה פסקי דין, אבל אני לא אלאה אתכם בהם.
אני רק אגיד שבית המשפט העליון שלנו, למרות שהחוק לא דיבר על חומרי חקירה בכלל, בית המשפט העליון כן הלך פה כברת דרך לכיוון נפגעי עבירה. רק כמו שאמרתי, לא בשלב חקירת המשטרה, בשלב בקשת חומרים על ידי נאשמים בשלב מאוחר יותר. ובית המשפט העליון באמת נתן פה כמה הלכות חשובות מאוד וטובות מאוד לנפגעי העבירה, כששופטי העליון אמרו שחומרים לא עוברים באופן אוטומטי לידי הנאשמים. צריך להראות שבחומר הזה באמת יש משהו שיכול להגן על הנאשם, כדי שבית המשפט בכלל ישקול להעביר את החומרים האלה לידי הנאשם. למשל, אם יש לנו ילדה נפגעת עבירות מין שכתבה יומנים, כמו בבג"ץ היומנים, אז יעברו לידי הנאשם רק אותם חלקים ביומן שבאמת מתייחסים אל הנאשם, ולא החלקים ביומן שבהם הילדה הזאת היא כתבה על כל מיני התאהבויות אחרות שלה בילדים בבית הספר, או כל מיני דברים אחרים שלא קשורים בכלל למשפט. שזאת הלכה מאוד יפה של בית המשפט העליון. רק היא לא נוגעת לענייננו, כי בית המשפט העליון, כמו שאמרתי, לא התייחס בכלל לשאלה מה קורה כשעוד המשטרה היא זאת שמבקשת מהנפגעת לתת לה את כל החומרים. למה דווקא ראיות דיגיטליות? למה אנחנו חושבות שראיות דיגיטליות הן ראויות לדיון נפרד לעומת היומנים או תיקי בית ספר או רשומות של פסיכולוג? מה הייחוד שלהם? קודם כל, מדובר בכמות רבה מאוד של חומר. שנית, וזה מאוד חשוב, כמו שכולנו יודעים, כי כולנו מסתובבים עם טלפון, יש לנו עירוב שימושים. אם מישהו יפתח את הטלפון שלי, הוא יגלה גם וואטסאפים בכל מיני קבוצות עם נפגעים ועם עורכי דין. הוא יגלה מיילים, שהם מיילים מקצועיים ומיילים אישיים. הוא יגלה וואטסאפים עם חברים ומשפחה, הוא יגלה תמונות, הוא יגלה המון המון מסמכים שחלקם מקצועיים וחלקם אישיים, וככה זה אצל כולנו. זאת אומרת שמאוד קשה מראש, כשמדברים על רשומות דיגיטליות, מאוד קשה לעשות הפרדה ולהגיד מה רלוונטי ומה לא, מה אישי, מה פרטי ומה יכול לשמש להליך המשפטי, וזה מאוד מייחד רק את הראיות הדיגיטליות. הפוטנציאל לכן של פגיעה קשה בפרטיות הוא פוטנציאל עצום. כל אחד מאיתנו, אם מישהו ייכנס לו לטלפון, הוא לא יאהב את זה. אם מישהו מאיתנו פעם נגנב לו טלפון, ואני יכולה להגיד מניסיון, שנגנבו לי פעמיים טלפונים, הדבר הראשון שמדאיג אותנו זה אם מישהו יוכל להיכנס לנו לטלפון ולחפש את החומרים. אז בטח כשזה מגיע לידי המשטרה ופתאום הכל גלוי וחשוף לעיני כולם. מצד שני, ויש לנו פה מצד שני שהוא מאוד חשוב, מצד שני, ראיות דיגיטליות הן סופר סופר חשובות. אנחנו רואים המון תיקים, כולל תיקי עבירות מין, שבהם יש לנו ראיות דיגיטליות שיכולות להוכיח את העבירה. זאת אומרת, יש לנו הרבה מאוד תיקים שבהם הנפגעת עצמה תרצה שראיות דיגיטליות מסוימות תחשפנה. וואטסאפ של התנצלות שהפוגע שלח אליה. הקלטה שהיא הקליטה בטלפון שלה ושומעים אותו מדבר על הפגיעה. יש לנו גם הרבה מאוד תיקים כאלה. כמובן שיש גם ראיות שיכולות להיות להגנת החשודים או הנאשמים. כאשת משפט פלילי אני גם תומכת בזה. אם יש שם משהו עם פוטנציאל מזכה, צריך להביא גם אותו לבית המשפט. כלומר, גם במובן הזה, השאלה שאנחנו מדברות עליה היא שאלה מאוד מורכבת. כיוון שאי אפשר להגיד בואו נוותר על ראיות דיגיטליות, בטח לא בשנת 2021, הפתרון צריך להיות הרבה יותר מורכב מזה. עכשיו, מה הקשר לנתניהו, השאלה הגדולה, איך נפגעות עבירות מין קשורות לבנימין נתניהו, וכמו שנראה לא רק אליו, אלא גם לסביבתו הקרובה. אם עד לפני שנתיים לא היו לנו פסקי דין חשובים בנושא בכלל של ראיות דיגיטליות, בא משפט נתניהו ושינה את התמונה הזאת. ובשנה האחרונה לפחות יש לנו שלושה פסקי דין מאוד חשובים בנושא של מסירת חומרי חקירה דיגיטליים, כשכל פסקי הדין האלה מקורם במשפט של נתניהו ובספיחיו. עכשיו, אני לא אומרת שיש דמיון, להפך, תכף נדבר על השוני בין בנימין נתניהו לבין עבירות של נפגעות עבירות מין,
אבל אני מביאה את זה כדוגמה, ואני מניחה שגם מי שלא משפטן אולי קרא, שמע משהו על, על פסקי הדין האלה, או לפחות על הפרשות שהולידו אותם בתקשורת, כי אי אפשר היה להימלט מזה. רק עכשיו יש לנו את הסיפור של אילן ישוע, הסיפור שלא נגמר, עד מרכזי, שרשומות מהטלפון שלו נמסרו בטעות להגנה. למעלה מ-20,000 וואטסאפים שנמסרו כחלק מחומרי החקירה בלי שהתביעה בדיוק הייתה ערה למה שעבר שם. דבר שהוליד בקשות של הסנגורים לקבל חומרים נוספים. זו דוגמה נפלאה לכך שכשמתחילים לקבל חומרים דיגיטליים, השאלה מי בכלל יעבור עליהם, מי בכלל ימיין אותם, מי בכלל יראה... 4 דקות? מי בכלל יראה שיש לנו פה חומרים שהם חומרים רלוונטיים או לא רלוונטיים? במשפט נתניהו הוחלט שהפרקליטות תעבור על החומרים האלה ועל חלק המשטרה תעבור, וכותרת מאתמול, בדרך לעוד דחייה במשפט נתניהו, חיפוש בנייד של ישוע הניב 11,000 תוצאות לפי מילות חיפוש, כאשר ה-11,000 תוצאות האלה סוננו מתוך 50,000 תוצאות שנמצאו מההתחלה. וזה במשפט נתניהו. מי ילך ויחפש תוצאות? מי ילך ויחפור ויבדוק שרק חומרים רלוונטיים יימסרו, כשאנחנו לא מדברים על חשוד שמיוצג על ידי עורכי הדין העיקריים ביותר במדינת ישראל, אלא אנחנו מדברים על נפגעת שאין לה ייצוג משפטי, ואף אחד לא אמר לה שלא חייבים למסור את כל החומרים האלה. אז אני כמובן נדלג בגלל קוצר הזמן, אני רק אגיד לכם שאם אנחנו משווים נפגעות לחשודים או לנאשמים, אז מיד ברור לנו ההבדל. אם אנחנו מדברות על שלב הייצוג בחקירה, כל הנאשמים האלה מיוצגים כבר בשלב החקירה. הם מיוצגים עוד הרבה לפני שלב החקירה. הנפגעות לא. היום במדינת ישראל, למרות ההתפתחויות, גם כאשר נפגעות זוכות לייצוג של הסיוע המשפטי, הן מיוצגות רק משלב הגשת כתב אישום. זאת אומרת, בדיוק מהשלב שמאוחר מדי, כי ברוב התיקים בכלל לא יוגש כתב אישום. בשלב הזה שהולכים למשטרה והנפגעת חייבת לדעת מה מותר לי ומה אסור לי, מה אני חייבת לתת ומה אסור לי לתת, למעט מאוד נפגעות יהיה ייצוג משפטי עצמאי. כמה נפגעות יכולות להרשות לעצמם להגיע למשרד שעוסק בייצוג נפגעי העבירה? אחוז מזערי מכלל הנפגעות במדינת ישראל, והמשטרה מנצלת את זה. אני אומרת את זה בלי להתבלבל. כי הם יודעים שהם יגידו לנפגעת, תני לנו את החומרים, אז בדרך כלל פשוט תיתן אותם, כי היא לא יודעת שאפשר גם אחרת. ולכן אני אגיע, אני אדלג על פסק דין אוריך, שזה פסק הדין השני למי שמעניין אותו בפרשת, גם בספיחי פרשת נתניהו, פסק הדין המאוד מאוד מאוד חשוב של יועצי הניו מדיה של נתניהו והחדירה לטלפונים הפרטיים שלהם. ושוב, תראו על איזה נאשמים אנחנו מדברים פה, וגם הם נפלו בפח של משטרת ישראל ומסרו טלפונים שהם לא היו חייבים למסור. על זה כל פסק הדין הזה שכולנו עכשיו מחכים בחיליון עיניים לדיון הנוסף הפלילי שלו, שהולך להישמע בהרכב מורחב של 9 שופטים בבית המשפט העליון, כדי שתבינו כמה הסוגיה הזאת היום היא סוגיה בוערת במדינת ישראל. ושוב, תחשבו, יונתן אוריך מול נפגעת עבירות מין. כמה סיוע הוא יקבל וכמה סיוע היא תקבל? האם נפגעת עבירות מין תוכל להגיע לדיון נוסף פלילי במדינת ישראל? אי אפשר לחשוב על זה בכלל כיום. אז לסיום, מה ההמלצות שלנו לעתיד? קודם כל, חייבים לעגן בחקיקה את הזכויות של נפגעות עבירות מין לעניין חומרי חקירה גם בשלב החקירה. חוק זכויות נפגעי העבירה מתחיל מאוחר מדי, הוא מתחיל בשלב המשפט הרבה פעמים. שלא לדבר על זה שלנושא הזה בכלל אין התייחסות, והנושא הזה חייב היום להיות מעוגן בחקיקה. הדבר השני שחייב להיות מעוגן בחקיקה זה חובות המשטרה והפרקליטות. צריך להכיר בכך, וזה גם מוזכר בהרצאות הקודמות, שהפרקליטות לא מייצגת את הנפגעות. בנושא הזה של מסירת חומרי חקירה, המשטרה, אבל גם רשויות התביעה, הם גורם שיכול לפגוע בנפגעות.
ולכן החובות והמגבלות עליהם, על הרשויות, חייבות להיות מעוגנות בחקיקה. הדבר הבא זה שצריך לפעול לצמצום החיפוש בחומרי החקירה של נפגעות. יש לנו, אנחנו רואים שמתחילות להתגבש מחשבות בנושא בפסקי הדין האלה שהצגתי לכם של נתניהו, למשל כל הנושא של חיפוש על פי מילות חיפוש וכולי, צריך לקדם את זה גם בהקשרים אחרים ולא רק בהקשר של אישי ציבור. והדבר האחרון, ובעיניי הוא עליי הדבר החשוב ביותר כמובן, זה הרחבת הייצוג המשפטי לנפגעות עבירה. נפגעות עבירה לא צריכות רק מישהו שיקח אותם ביד וילווה אותם, נפגעות עבירה צריכות מישהו שיגיד להם משפטית מה מותר ומה לא מותר. מה יקרה אם היא לא תמסור את הטלפון? מה יקרה אם היא תסכים למסור חלק מהטלפון? מה יקרה אם היא מראש תגביל את הוויתור סודיות רפואית שהיא חותמת עליו? התשובה היא לא יקרה כלום. אבל הן חייבות לדעת את זה, ולכן הייצוג המשפטי לנפגעות עבירה הוא לא איזושהי פריבילגיה. הייצוג המשפטי הוא דבר בסיסי שחייבים לתת כדי לקדם את הזכויות שלהם. תודה רבה.